ערב טוב לכולם, אני שמח לפתוח כמו תמיד עם תפילה לחיילינו, למצב הקשה שעם ישראל מתמודד, ומתפללים לשלום כל המעורבים ונחמה למשפחות השכולות ורפואה שלמה לכל החולים ולכל המפויסים. אני רוצה הערב להקדיש את זה גם לזכרה של חמותי, שהערב זה היורצייט שלה, אמא של אשתי שנפטרה לפני 12 שנה, שזה יהיה לעילוי נשמתה. היא מאוד אהבה ללמוד, והייתה אמא וסבתא וסבתא רבא מיוחדת מאוד, וזכורה לטובה, זכורה לטוב. אני בונה את השיעור סביב למזמור צדי ב', וזה קצת משחק, כי כל ספר תהילים קשור, אבל מזמור צדי ב' הוא באמת ציר, הוא מעין מעבר. ודיברנו, אני לא אחזור על כל השקופיות, דיברנו על מזמורים שונים בהקשר של צדי ב', צדי, צדי א', פי ת', ועכשיו אני רוצה להגיע מה קרה, מה שהיה לפני צדי ב', והיום אני רוצה להתקדם אחרי צדי ב', צדי ג'. הנושא היום מתמקד על מזמור קטן. שאלתי באחד מהשיעורים הקודמים את הציבור הקדוש אם רוצים לפרוס על הרבה שטח או להתעמק, והייתה בקשה להתעמק וללמוד בעיון, וכמובן מה שנתקדם נראה גם את ההקשר, את הצד האופקי. אני מדלג לשקופית הרלוונטית שאני רוצה להתחיל איתה היום, וזאת השקופית הזאת. השקופית הזאת מראה את צדי ב', ואנחנו התחלנו לקרוא את צדי ב' על רקע המשבר העמוק של פי ת'. לא אחזור על הדברים. אחר כך ראינו שגם צדי וצדי א' מתחברים לזה. לא, רק שנייה, זאת לא השקופית. ראינו שזה קשור. רק שנייה בבקשה. לא, זאת השקופית שרציתי להראות. וראינו אחרי צדי ב', שזה מבוסס על פי ת', יש שני מזמורים באמצע, אותם למדנו בשני השיעורים הקודמים, ועכשיו יש שני מזמורים הבאים, ואחר כך את הרצף של קבלת שבת. עסקנו, וזה הפוך בה, הפוך בה, תקולה בה. וזה חלק מהתרגיל. אז יכול להיות שאתם מרגישים, וואו, עוד פעם אותו תרשים, אותה תרשים, ועוד פעם הקשר, אבל זה בדיוק הדרך שנוכל לרדת לעומקה של הפרשנות ההקשרית. כי צדי ב' ופי ת' מתכתבים, וגם עם צדי וצדי א', אבל גם הלאה, ואתה קורא את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואתה רואה מזמורים, יש להם כאילו צבעים חדשים, מסרים חדשים, כשהוא מתכתב, עם המשבר, עם פי ת', הוא מתקן משהו. שהוא חלק לקראת מזמור קוף, הוא מכין משהו. וזה יופי בעיניי בלתי רגיל, בלתי נלאה, שאפשר לראות המון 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 זוויות, 70 פנים לתורה ו-150 פנים לכל מזמור, איך הוא מתחבר עם הסביבה. זה פלא גדול מאוד. אלה מזמורים של קבלת שבת הידועים בלי קוף, ואני רוצה היום, אחרי שעסקנו בעבר צדי ב' ומה שקודם, היום אני רוצה לעסוק בצדי ב' ומה שאחר כך. ואני רוצה להתמקד על מזמור צדי ג', מזמור קטן, 5 פסוקים, ומנסה להראות תובנות לעומק מאוד מעניינות. זה מזמור שיר ליום שישי, מזמור שיר שיר ליום שישי, ואתם תראו שהוא גם מתכתב עם צדי ב', כפי שרואים פה, הוא גם מתכתב עם המזמורים הקודמים על ידי מקבילות מובהקות, והוא גם מכין את מזמור קוף של קבלת שבת. והראיתי את הדף הזה, ואני בעצמי לא יודע מה הדרך הכי טובה, מה הפורמט הכי טוב. הדף הזה ששלחתי לכם גם כ-PDF,
בתנ״ך, ללמוד בעל פה. יש המון פורמטים, אני לא יודע מה הפורמט הכי טוב, אני מאוד מחפש אותו לעצמי וגם להציג את זה. ואני חושב שהפורמט הכי טוב זה כל הזמן להגיד עוד פעם ולחפש לפי ההקשר השונה, ורואים באמת דברים מיוחדים. אני רוצה היום להתרכז על צד ג', בהמשך, אחרי שנעסוק בקבלת שבת בעזרת השם שבוע הבא, וזה יעסיק אותנו קצת, ואני רוצה לצרף לזה שיעור על לך דודי, שזה פיוט יפהפה שאומרים אותו כל שבת, כל ערב שבת, וזה בשבילי לא רק כיף ללמוד דברים, ללמד דברים מעניינים מאוד מאוד, אלא זה בשבילי, כפי שאני אפרט אז, גם דרך בה הלכתי. כי התחלתי בעצם, אחד מהדברים שהכי התחברתי ואמרתי, וואו, המזמורים האלה של קבלת שבת קשורים זה בזה, וראיתי דברים מופלאים. ואז נכנסתי עמוק לנושא של פרשנות ההקשרית. זה אחד מהכניסות. ועכשיו אני חוזר מהמזמורים לקבלת שבת. בשבילי אישית זה מעניין, ואני מקווה להראות לכם דברים מעניינים. זה המזמור. ואני יודע, רבי ג'יי, עוד מעט תגיד אם אני יכול להגדיל את זה קצת. אני מחכה לזה. תודה שחיכית 3 שניות. ואני רוצה, לפני שנעסוק במזמור, לעסוק במשהו, בהקשר שלו, פסוקים אחרים בתנ״ך, פנימית. אני רוצה לעסוק בשאלה מאוד בסיסית. בואו נקרא את המזמור. השם מלך גאות לבש, לבש השם עוז התעזר, אף תיקום תבל בל תימות. נכון כסאך מאז מי עולם עתה. נשאו נהרות השם, נשאו נהרות קולם. יישאו נהרות דוחים, מקולות מים רבים אדירים משברי ים. אדיר במרום השם, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאבה קודש השם לאורך ימים. המזמור פותח במלכות השם, או בהכרזה השם מלך. ואיך מתבטא המלכות שלו? הוא מתלבש. בלטינית יש מושג שהוא לובש משהו, זה היה טקס של המלכים בימי הביניים, investitur. כשמלך מתלבש, הוא מופיע, עכשיו הוא מלך, הוא לבש גאות. והוא מתעזר בעוז, וכל העולם יציב. הכיסא שלו הוא מאז, מעולם. והמון נהרות יש פה. והם נשאו נהרות השם, נשאו נהרות, אני שומע אותם, נשאו נהרות דוחים, הם עולים, נישאים וגם נופלים, דוחים מלשון דיכאון. מקולות מים רבים אדירים משברי ים, הגלים נשברים, גורמים להמון המון רעש, וכשמשברי ים אדירים, אני רואה שהשם אדיר במרום. ומה הפסוק האחרון אומר? העדויות שלך, העדות שלך, המצוות שלך, הם נאמנים מאוד, וטוב לבית שלך, נאווה, יש איזה נוי או איזה נעימות, נווה, נאה, והשם יחיה לעולם. כשאני קורא את המזמור הזה, וזה מה שאני רוצה עכשיו להראות, לפני שאני מתחיל את הניתוח ואת המילים המקבילות, אני רוצה לשתף אתכם ברושם הראשון שלי. שני הפסוקים הראשונים מדברים על מלכות השם. אני לא יכול לצייר את זה, אבל נסתפק במלכות על כל העולם, ויש לו כיסא של כבוד. יפה, פסוק א' וב'. וכל העולם מתייצב, אולי הייתי צריך להוסיף פה גם את כדור הארץ.
ואחר כך פסוק ב', פסוק ג' וד', חגיגת מים. אני אמצא פה באוקיינוס המון גלים, המון קלות, וגם נהרות יש. ובסוף יש בית, ויש עדות השם, ולומדים תורה. איך זה מתחבר? התפילה אמורה לארגן את הבלגן שיש לי בראש, ולכאורה, אנא לא לצאת עכשיו מהזום, מי שצריך לצאת לפני שאני אומר את המשפט, כי אחרת זה יישמע כדברי כפירה. מי שלכאורה אומר את המזמור, המזמור לוקח אותו בשני פסוקים למלכות השם על כל העולם, לאמצע האוקיינוס, ובסוף הוא לומד תורה בבית השם, והשם לאורך ימים. זה מצוין לשאגאל. הוא צייר כל מיני תמונות שעל הבית, והכנר על הגג, וגם כנסייה, וגם שטייטלה. אז זה היצירתיות של שאגאל, שמי שאוהב אוהב, ומי שמתקשה מתקשה. אבל את המזמור אני לא יכול להסביר ככה. מה קורה במזמור הזה? מי זה הנערות האלה? מה הים הזה מוסיף להבין את מלכות השם, שמזה בסוף המזמור אני מגיע לבית השם, אני מגיע למצוות השם והם נאמנים. זה קושי אמיתי. וזה מה שרציתי להראות עם השקופית הזאת, שהוא לוקח אותי להמון תמונות, ואני בעצם לא יודע מה המזמור רוצה מהחיים שלי. האם מישהו רוצה להגיד משהו להגנתו של המזמור? זה לא נורא, כי אם הבנתם את הקושי, אז יש לנו בסיס לשיעור, ואני מקווה שבסוף השיעור אני יכול לתת הסבר. אני רואה במזמור הזה שהוא מאוד משמעותי של מלכות השם. מלכות השם דווקא בים ובנהרות? שם המלכות שלי? אז בואו נראה מה אומרים הפרשנים. ואני יושב פה, מי שאוהב את לראות את המקראות גדולות, יש את ההוצאות הקלאסיות, יש מהדורה נהדרת של כתר, עם גרסאות מאוד מדויקות, ואני אקרא לכם קצת. אני לא הבאתי את זה בדף המקורות שלי, אבל אני רוצה לקרוא את זה. רש"י אומר, מה זה הנערות האלה? רש"י אומר, שנייה, הנה האומות השוטפים כנהרות נשאו קולם ויהמיון. העמים הם כמו נהר, והם גורמים להמון רעש, וישאו קולם. זו תמונה מרתקת. הנהרות האלה זה לא נהרות שיש פה ושם ים ומפלים ונחלים, אלא הנערות האלה זה אומות העולם. וככה מסביר אבן עזרא והרד"ק, וגם המאירי מצטרף לזה. ואני אומר נהדר, ויש לי אמונת חכמים, אבל אין לי מושג מאיפה יש להם את זה. מה יוצא מההסבר הזה? שבעצם הנה מלכות השם, וכיסא השם כבודו, הוא מתבטא גם בנהרות, והנהרות משמיעים את קולם, ויישאו לעתיד את נהרות דוחים. עולה גאות ושפל ודיכאון, זה suppressed, depressed. זה משתלב עם הפסוק דוחים. והמים הרבים האלה, שהם אדירים והם נשברים, אדירים משברי ים, מתוך זה רואים גם לא רק שהמים אדירים, רואים גם שהשם אדיר. וואלה, עכשיו בא רד"ק, בא רש"י, אבן עזרא, רד"ק, מאירי והרבה טובים, ואומרים לא, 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 לא. הנהרות זה לא נהרות של מים ולא הים הגדול, זה העמים. אז כל מה שקורה בעמים שעולים ויורדים עם קולות ונשברי ים, השם אדיר במרום, ומעל זה נמצא השם, זה שוב מתחבר לי. מעל האוקיינוס יש איזושהי מלכות, זה לא האוקיינוס, זה העמים.
ואז הכל מתרכז לבית מקדש ולעדויות. אז יש לי שאלה מאוד פשוטה. אם המקרא רוצה להגיד שהנהרות זה העמים והימים זה אומות העולם, יש לי רעיון מאוד מאוד טריוויאלי. פשוט תגיד, העמים יבואו לקבל את מלכות השם. תיקח אותי למזמור למנצח לבני קורח, מזמור ממזיין שאומרים אותו 7 פעמים בראש השנה, ותגיד, כל העמים תיקו כף. מה אתה מספר לי סיפורים שהנהרות, נהרות, נהרות, 3 פעמים בפסוק ג' ומים רבים ומשברי ים, זה משל לנמשל של העמים. אז זה קושי מאוד גדול, שמבחינתי, אני קורא את המקראות גדולות, ואני מקבל הסבר, ומתקשה להבין למה. אז אני צריך להאמין לרשי ולאבן עזרא ולרד"ק, שהם הפרשנים את מימם, את מימיהם אנו שותים, ואת מתאבקים באפר רגליהם, ובמקרה הזה את מימיהם אנו שותים, שגם המים זה העמים. ואני מוכן לעשות את זה, כי אחרת המזמור הוא חסר משמעות, ואני מתקשה לעשות את זה, כי אני לא מבין למה הם אומרים את זה. למה הם אומרים את זה, אולי אני מבין, כי אחרת אין למזמור הסבר. אבל מה פתאום העמים הם, הימים הם העמים. ובלימוד שלי זה הרבה שנים, מעל 10 שנים, אני מגלה תופעה מדהימה שהם קלעו בדיוק. גם האבן עזרא והרד"ק מביא כמה פסוקים, ואני בודק אותם לפי השיטה של המחשב, ומחפש בדיוק איפה מופיעים הפסוקים האלה במקרא, ואני בודק בדיוק איפה הם מופיעים בספר תהילים, סמוך, ואני משוכנע שהם קלעו ב-100% בפרשנות. הם לא אמרו את זה. אז מבחינתי, זה המחקר הזה, שאני לפעמים הולך אולי נגד חז"ל או בדרך אחרת, פה אנחנו הולכים בדרך אחרת ונפגשים ככה, ואת זה אני רוצה עכשיו להראות לכם. קודם כל, בואו נראה את המזמור כפי ששלחתי לכם אותו. ואני רוצה להתרכז בשלב הראשון רק בחלוקת המזמור, דיברתי על זה כבר, ובמילים שחוזרות. אני קורא עוד פעם, השם מלך גאות לבש, לבש השם עוז התעזר, אף תיקום תבל בל תימות. לבש לבש, השם, הגאות, התמונה הזאת שהמים עולים, אולי איזה צונמי, אני לא יודע מה, המים עולים על גדתו, על גדותיו, וזה עוז, זה הכוח של השם, והוא מתעזר. בזה רואים את הכוח שלו. זה תמונה ציורית, משל. ואף תיקון תבל בל תימות, תיקון העולם מכונן, הוא יושב על מכונו, ובעולם השם יושב נכון על כיסאך מאז. אתה מגלה את בריאת העולם שאתה רואה את המים. ופה יש לנו, הם נשאו את קולם, והקולם זה מקולות מים רבים אדירים. אני רוצה להראות לכם, מקולות מים רבים אדירים, שזה חלק של הקול שלהם, זה ציטוט שמופיע ביחזקאל בלבד. תכף נראה. ומשהו מתנסה, המים מתחזק, עולה נהרות השם, נהרות דוחים, סליחה, טעיתי פה, נשאו נהרות השם, נשאו נהרות קולם, סליחה, יש לתקן. והנהרות מכל כיוון, 3 פעמים הם מופיעים בפסוק, בפסוק האמצעי, ואז אתה רואה מקולות מים רבים שאדירים משברי ים, אתה מגלה בעצם מי שעומד מאחורי זה, לא המים האדירים ולא משברי ים ולא את הקולות, אתה שומע מהאדירים שהשם במרום אדיר במרום.
התמונה מתפרשת. זה איזה סוד, זה משהו סודי, איזה משל לא ברור, ואתה מגלה אותו. ואני רוצה עכשיו, לפני שנראה את המקבילות במקרא, אני רוצה להראות לכם משהו מאוד פשוט. וזה שתי השקופיות האלה. זה קצת חזרה, על סמך מה שלמדנו, ועם הכלים האלה נתקדם. מזמור צדי, הוא דיבר על החורבן הגדול אחרי מזמור פייטט, שהכל נהרס ואין מלכות דוד. חזרנו לתפילה למשה איש האלוהים. מדובר על מעון. המילה מעון מופיעה עוד פעם במעונך. ודיברנו על המושג יום ולילה, כל החיים לא שווים. ובמזמור צדי א', יש לילה ויום ואורך ימים. המושגים מתגלגלים ומספרים את הסיפור לאורך הדרך. ראינו בתפילת משה איש האלוהים, סבאנו בבוקר חסדך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו. הימים שלנו היו דפוקים, לא בידינו, חסרי משמעות, שנות ראינו רעה. חיפשנו משהו טוב יותר. סבאנו בבוקר חסדך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו. תקראו את פסוק י' ד' בצהוב. סבאנו נאמר בסוף מזמור צדי א', אורך ימים אז ביאו. השם מבטיח, ביקשנו סבאנו, השם אומר בגוף ראשון, אז ביאו. בעקבות זה המשורר אומר בצדי ב', בבוקר חסדך, נרננה ונשמחה. הוא אומר במזמור צדי ג', בבוקר חסדך, כי שמחתני ארנן. בדיוק המושגים האלה. המזמורים מתגלגלים, נותנים יד, יד אחד לשני, נותנים יד. ומספרים סיפור. מזמור צדי ב', תגיד, רק בעיניך תביט ושילומת רשעים תראה, ולא יקרה לך כלום. ובאמת, בתבת עיניי בשוריי, לא קרה לי כלום, הצלתי את עצמי. במזמור צדי נאמר, החיים חסרי משמעות, חולפים בבוקר יציץ וחלף, לערב ימולל ויבש. אז מזמור צדי ב' אומר, נכון, ויציצו, אבל מי? פועלי אבן. אבל הצדיקים שורדים, ויש להם את להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. ביקשנו לראות מעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו, וביקשנו לראות בצדי, יראה לעבדיך פועליך, והנה מזמור צדי אומר, כי שמחתני אדוני בפועליך, במעשה ידיך ארנן. ברור שהמזמורים מתכתבים. ביקשתי לראות את פועל השם בסוף צדי, וביקשתי שהשם ייתן למעשה ידיי משמעות, ובמזמור צדי הוא בדיוק מודה על זה. אז צדי, אני חוזר, אבל רציתי להראות פה עוד פעם מבחינה גרפית, ויזואלית, צדי מסכם משבר קודם שהוא חוזר לפייטט, והוא מסכם אותו. איך ממשיך צדי ב' לצדי ג'? ובשקופית הזאת, זה נהיה קצת שקופית גדולה, עם שמונה מזמורים, אז אני רוצה להראות פה רק דבר אחד. זה ממשיך בשקופית הבאה. אורך ימים אסביאהו בסוף צדי א', שהשם מבטיח לנו אורך ימים, אם אנחנו נלך בדרכו, מזמור צדי ג' אומר, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. מזמור צדי ב' עטוף משני מזמורים, כאשר שני המזמורים סביבו, חותמים בפסוק האחרון באורך ימים. אורך ימים בצדי א' זה אורך ימים וסביעות חיים סביעים ולראות בישועת השם של המשורר. אורך ימים פה זה השם לאורך ימים. הבן אדם מתחבר בזכות מזמור שיר ליום השבת שהאורך ימים שלו ואורך ימים של השם מתחבר. הרבה מהדברים הם מאוד טכניים ואני רוצה להיכנס לצלול יותר עמוק. מה שאני עושה עכשיו בשקופית הזאת, אני לוקח את צדי ב' שהיה פה התחנה הסופית ביחד עם צדי ג',
ואני ממשיך את הסיפור לאורך כל הספר, ולוקח את צדי ב' ושואל את צדי ב', תספר לי, איך זה מתקדם מצדי ב' והלאה? ופה פלא גדול מאוד. אנא תזכרו שניתחנו לפני שלושה שיעורים את צדי ב', ראינו שהוא בנוי לתלפיות, מספרים, שבעה פסוקים לפני כן, שבעה פסוקים אחר כך, 153 מילים פה, 153 מילים פה, פסוק אחד של שלוש צלעות בחטא, ופסוק אחד שלוש צלעות מפה, שבע פעמים שם השם לפני כן, שבע פעמים שם השם אחר כך, ופסוק אחד באמצע, ואתה מרום לעולם אדוני. אתה מעל הכל. והצדיק שניצל מברך, ברוך השם שהצלת אותי, אני נפגש עם צדיקים אחרים, והרשעים ופועלי אבן, להישמדם עדי עד, ויציצו כל פועלי אבן, להישמדם ויובדו. אין לי עניין ברשעים, יש לי עניין להכיר את השם, ולהיות שתולים בבית השם. שימו לב לאיזה פלא של הפרשנות ההקשרית. בא מזמור הבא, ודורש כמו מדרש גיאומטרי, את המילים, ואתה מרום לעולם השם. ולוקח אותם לפסוק ב' ולפסוק ד'. נכון כי שכה מאז, מעולם עתה. מעולם עתה זה המילה השנייה, הראשונה והשלישית. ובסוף, אני זוכר מעולם עתה, אני גם מגלה אותו עכשיו, במרום השם. מילה 2 ו-4 של הפסוק הקודם. מזמור צדי ג' דורש אותו. כמו מדרש, יש לכם מדרשים כאלה, למשל בהגדה של פסח. ארמי עובד אבי וירד מצרימה. ארמי עובד אבי מלמד שזה, מלמד שזה. בא מזמור צדי ג' ודורש את הפסוק האמצעי מצדי ב' שכל כך יקר לו, שאומר את המסר הגדול, השם יושב במרום ומארגן את הצדיקים לטובתו ואת הרשעים להעניש אותם. ואותו פסוק ת' מתפרש במזמור צדי ג' בפסוק ב' ובפסוק ת'. ארבע מילים שלו כולן מופיעות בצדי ג'. אנחנו דיברנו שהצדיקים שתולים בבית השם, בחצרות אלוהינו יפריחו בצדי ב' פסוק י' והנה בית השם שהוא לצדיקים הוא המקום של עדות השם הנאמנות והם מסר לעולם כולו והם משדרות קדושה וזה לאורך ימים של השם. אז אתם רואים שהמושגים האלה באים פה. ומה קורה בצדי ד'? בצדי ד' הוא לא כזה ציורי ושמימי שהשם מלכות והנערות כמשל לאומות העולם. צדי ג' הוא מאוד מאוד מצוקה. השם הינשא שופט הארץ, אל נקמות הופיע, ותן לרשעים את מה שמגיע להם. לגאים, הייתי יכול לסמן פה הרבה יותר, אנשים גאים, השב גמול על גאים. הגאווה למי? במובן החיובי, הגאות להשם. השם מלך גאות לבש. אבל הגאים, מה אתם עושים? אתם מדכאים? הרשעים מדכאים את הרשעים? עמך השם ידכאו, המילה היא דוחים, פה בלי א', ואתם רואים שפועלי אבן, שהמשורר בצדי ד' מתעמת איתם, והוא רוצה שהשם יעניש אותם. פועלי אבן ממזמור צדי ב', פה ופה, מופיעים פה. אז אם זה המרכז בצדי ב', פסוק ת', הוא מתפרש בצדי ג'. ומה שמסביבו צדי פועלי אבן בפסוק ח' וי' במעטפת של המרכז מתפרש פה לא זה אף זה, לא זו אף זו. שימו לב לאיזה התכתבות מאוד מאוד ישירה, ואנחנו לא עסקנו במזמור צדי ד' ללמוד אותו בעומק, אבל רואים את זה ויזואלית. תראו כמה צבעים בכחול עולים פה, ויש עוד. לא רציתי להגזים, אומרים לי שאני מביא יותר מדי.
מקבילות משגע, אז אני הסתפקתי בזה, תראו איזה מקבילות יש פה. במזמור צדי ב' המשורר אמר, איש בער לא ידע, וחסיד לא יבין את זאת. המשורר אומר, מי שהוא לא צדיק, הוא לא יכול לקלוט את זה. זה בנוי רק לצדיק, כתמר יפרח, שתולים בבית השם. הם בבית השם. אבל איש בער לעולם לא ידע, וחסיד לא יבין את זאת. לא שמתי פה נכון. חבין, מה מופיע פה? זה צריך להיות, סליחה, ברח לי קצת. שימו לב לאיזה דייקנות. שלושת המילים האלה, איש בער יבין, סליחה, ככה זה צריך להיות, יבין, יבין, כסיל, זז לי קצת, סליחה, צריכים לתקן, בער, כסיל, יבין, מופיע בדיוק פה, בינו בוערים בעם, וחסילים מתי תשכילו? מה המשמעות של המקבילה הזאת? היא מרחיקת לכת המשמעות. שלושת המילים האלה שמופיעות במקרא רק פה, משקפות בדיוק את המעבר שקורה אחרי מזמור צדי ג'. במזמור צדי ב', האדם הציל את נפשו, ואתה את נפשך הצלת, כפי שכתוב ביחזקאל. והוא בא לבית השם, והרשעים הולכים פייפן, ופועלי האוון להישמדם, כי הנה יובך יובדו. והנה מלכות השם על כל העולם. מה זה גורם? שעכשיו אני מבקש שאל נקמות, זה לא נקמה במובן להרביץ סתם חזרה. זה לתקן, הרב הירש מתקן מלשון לקיים, וקיימנו. זה לא נקמה במובן של לא תיקום ולא תיתור, אלא לקיים את זה. ואנחנו רוצים שופט הארץ, רוצים משפט, גמול לגאים. עד מתי רשעים? עד מתי רשעים יעלוזו? הייתכן? ולתת לפועלי אבן להצליח ונחלתך יענו וגר ואלמנה ויאמרו לא יראה ולא יבין אלוהי יעקב. זאת המצוקה של העולם המרושע, ולא חסרות לנו דוגמאות של עולם מרושע. מה אומר צדי ב'? בינו בוערים בעם וחסלים מתי תשכילו. הנוטה אוזן הלא ישמע, אם יוצר עין לא יביט. שימו לב, זה בדיוק המילים האלה. בתבט עיני בשוריי, בקמים עליי מראים, תשמענה אוזניי. בקמים, פה יש לך להביט עין, שומע אוזן, פה יש להביט עין, שומע אוזן. ואם תרצה, יש פה A, B, C, D, D, C, B, A. הבט עין, תשמענה אוזניי, אוזן שומע, עין תביט. המזמורים האלה קשורים כמו שני תאומים, הייתי אומר כמו שני תאומים סיאמזים. אתה לא יכול להפריד ביניהם. אז מה קורה? אם במזמור צדי ב' המשורר אומר טוב להודות להשם, כי אני את נפשי הצלתי, והרשעים יאנשו, והצדיקים הם בבית השם. אחרי שיש מלכות השם בעולם, אנחנו דואגים לכולם. גם לאותם נהרות שמתנשאים ומתגאים כלפי מלכו של עולם, איזה משל יפה, אנחנו אומרים לאותם בוערים ולאותם כסילים שלא יבין את זה, אנחנו אומרים להם, אתם כן תבינו את זה. אין לכם פטור שאתם רשעים. זה לא פותר אתכם להיות בוער, להיות איש בער ולהיות כסיל. גם הכסיל והבער יבין. אם בצדי ב' זה עבר מסך, כי המשורר הציל את נפשו, במזמור צדי ד' אומרים, יש משפט השם. משפט השם על כל העולם. המשל היפה מאוד, שכל האוקיינוס מכיר את מלכות השם. ובית המקדש, הוא מביא את העדות לעולם, את הקדושה לאורך ימים. ואם אמרתם, אני רק ראיתי את זה, מה שאני ראיתי במזמור צדי ב' כחלק של הצדיקים פה, אני מסמן פה, זה נאמר פה, חברים בוערים, כסילים, אתם לא תבינו,
שהשם שברא את האוזן הוא ישמע, והוא ברא את העין הוא גם יביט? תכירו את מלכו של עולם. השם מלאך, גאות לבש, צד ג' עושה את התפנית הזאת. ותירום לב, תבט עיני בשוריי, בקמים עליי מרעים, קמים מרעים מופיע בתנך פעמיים. מי יקום לי עם מרעים, מי יתייצב לי עם פועלי אבן. מזמור צדי ד' מתרגם את מזמור צדי ב' כתיקון העולם. אתה לא יכול להגיד יש רשעים מרושעים, השם ימח שמם וזכרם, כי הנה אויביך יובדו. זאת האווירה של צדי ב', והצדיק שמח שהוא שורט. לא, צדי ד' מחייב אותי לתקן את הכל. המילים אומרות את זה הכי ברור. מה נאמר פה? מאוד עמקו מחשבותיך. מה מחשבותיך? אדוני יודע מחשבות אדם כי הם ההבל. מחשבות השם יקומו, ולא מחשבותיי מחשבותיכם. הפסוקים האלה, המזמורים, מתכתבים בשפה ברורה ובהירה. הצלת את עצמך בצדי ב', ברוך השם, אתה בבית השם. לא, זה לא מספיק. יש תיקון העולם כולו, אומר צדי ג'. השם מלך גם על אותם נהרות הרשעים, גם על אותם העמים, ועוד מעט אני אסביר למה, ואנחנו צריכים לצאת לתקן את זה. זה בדיוק מה שמזמור צדי ד' אומר. פה זה מתחיל עם שורה תחתונה, כמעט תחתונה פה, צורי ולא אבלת בו, ואלוהי לצור מחסים. זהו בדיוק השורה האחרונה, אבל לקראת הסוף. זה מתכתב. מה עשה מזמור צדי ג'? מזמור צדי ג' אומר, בורא העולם לא טוב לו שהרשעים טוב להם והרשעים רע. בורא העולם רוצה שכולם יתוקנו. זה תיקון העולם. והנהרות האלה בעולם העתיק, ההפלגה בים הייתה מסוכנת, הביאה אותך לעמים אחרים, אבל היא מסוכנת מאוד. הביאה גם עמים אחרים להילחם בעם ישראל. והנה יש מספר פסוקים שאומרים את זה מפורשות. הגיע הזמן לחזור לדף שלנו. והנה יש לי פה כמה פסוקים שהבאתי פה, אני מגדיל, רבי ג'יי, שאומרים מאוד מאוד ברור על מלך אשור. ולכן ישעיהו חטא, ולכן הנה אדוני מעלה עליהם את מי הנהר העצומים והרבים, את מלך אשור ואת כל כבודו, ועלה על כל לפיקה והלך על כל גדותיו, והוא יתקוף והוא יענש. יחזקאל אומר על צוהר, בן אדם לנגיד, על צור, לנגיד צור, זה איפה שחיזבאללה יושבים היום. כה אמר השם, אדוני, יען גבה לבך, בתומר אל אני, מושב אלוהים, ישבתי בלב ימים. אומר יחזקאל, ואתה אדם ולא אל, ותיתן לבך כלב אלוהים, וחשבת שאתה כמו לב אלוהים, וגבה לבך בלב ימים. שימו לב איזה משחקים יש פה, לא סימנתי את זה פה מספיק, לב גבה לבך, ואתה יושב בלב ימים, כי זה השליטה שלך, אז לב ימים זה נותן לו את התחושה שהוא יכול את הכל, אין גבול. המים זה הביטוי לשליטה ולעמים אחרים שבאים נגדנו ולהשחית אותנו. אומר ישעיהו מאוד יפה, לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי לעתיד לבוא, כי מלאה הארץ דעה את אדוני כמים לים מכסים. זאת התמונה של המים. ורשי לא מביא פסוקים להוכחה, אבן עזרא עושה, גם הרד"ק, ואני חושב שהדברים האלה מתבקשים לפי הפסוקים האלה. אבל תראו עכשיו מה שעולה לנו מפסוקים, השוואת הפסוקים ממש צמוד למזמורים שקראנו. ואני קורא את החלק הזה, אני מקווה שרואים עכשיו. דיברנו על הקשר למזמור צדי ב', גם של ואתה מרום לעולם השם, שנייה בבקשה, וגם דיברנו על הפסוק בבית השם. אם הצדיק היה בבית השם בהתחלה,
שהוא ניצל בצורה פיזית, אישית, הצדיק עם אחרים, אותו בית השם הוא יהפך השם לביתך נאווה קודש של כל העולם. אף תיקון תבל בל תימות. כל העולם מתרכז לבית השם. כל העולם לומד, ואתה מרום לעולם אדוני, הפסוקים האלה ישתלטו לא רק מי שבא צדיק בצד בית, והוא בבית המקדש. כל העולם יכיר, ואתה מרום לעולם השם, אלא הוא מנסח את זה אחרת. נכון כי שכה מאז, מעולם אתה אדיר במרום השם. זו טכניקה מדרשית, פנים מקראית. בבית השם, אורך ימים, אני הייתי אורך ימים בצד א', ובבית השם, ועכשיו אני מבקש שהשם הוא יהיה לאורך ימים. אבל מי בדיוק השם? השם לא צריך את המשברך שלי לאורך ימים. את מה הוא צריך? עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש. העדות הם לתמיד. התורה היא לתמיד. התורה היא התוכנית שתתקן את העולם. זה ודאי מתאים לספר הרביעי, תפילה למשה איש האלוהים. אבל שימו לב לפסוק הזה. אשרי איש, אשרי הגבר, אשר תייסרנו יה, ומתורתך תלמדנו. התורה יוצאת מפה, בציור, במשל המימי הזה של אוקיינוס. זה ציור, זה משל יפהפה. שיר השירים הוא משל, בישעיהו יש משלים, וצד ג' הוא משל, על כל העולם. והתורה היא נמצאת בתוך כל הבלגן של האוקיינוס, היא נמצאת במרכז, עדותיך נאמנו מאוד לביתך, נאווה קודש, במקדש, בקודש, ואשרי הגבר אשר תייסרנו יה, והתורה תלמד את כולם. אז ודאי זה מתיישב מאוד יפה, סליחה. אני רוצה לחזור לפסוק הזה, לפסוקים האלה, שאנחנו רואים עכשיו. ופה אולי זאת, אחרי שראינו שזה מתחבר לצדי ב' ולצדי א', שימו לב איך זה מתחבר בצורה יוצאת מן הכלל עם מזמור פי ת'. תזכרו, מזמור פי ת', מזמור ארוך מאוד, דיברנו עליו, קראנו קצת, המזמור שמתאר את הציפייה הענקית, הגדולה מאוד, ממלכות דוד, אבל, והשלטון המדהים של קודש בריך הוא, בימי מלכות דוד. Hello. אבל זה לא הוכיח את עצמו. Hello. ומה קורה, ג'יי? Okay, I don't hear you well. Can you mute? Hello, hello, hello. מור פייטט מדבר שאתה מושל בגאות הים, קודש בריך הוא. סור גליו. הגלים גבוהים מאוד. והקדוש ברוך הוא על הבריאה, ודוד המלך על הבריאה. אתה דיבית חלל רב בזרוע עוזך. פיזרת אויביך. אז הים, הגלים, זה ביטוי לאויבים. לך שמיים אף לך ארץ, תבל ומלואה, אתה יסדתם. וכל הסוגים שלים. והוא אומר, רבי ג'יי, can you mute? Mute, רבי ג'יי, mute yourself. Good, so I... Rabbi Jay, can you mute, please? שימו לב, ושמתי וים ידו ובנהרות ימינו. קדוש ברוך הוא מבטיח לדוד, הידיים שלך יהיו בים, בנהרות, תגיע לכל מקום. המילים האלה מופיעות פה. זה בדיוק המשל. בפי ת' מדובר על כיסא השם, שהוא אכין כיסא השם של דוד, עד עולם אכין זרעך ובניתי לדור ודור כיסאך סלע, וגם כיסא השם, צדק ומשפט, צדק ומשפט, כיסא, מכון כיסאך, אשר ידי תיקון עמו, בדיוק אותה מילה כמו פה, תיקון תבל בל תימות, פה. תיקון. אתם רואים בדיוק אותו מילון. ומה קורה? אם במזמור י"ט השמיים מספרים כבוד אל ומעשה ידיו מגיד הרקיע ושם המזמור תורת השם תמימה משיבת נפש עדות השם נאמנה מחכימת פתי אותה עדות השם שהיא נאמנה במזמור י"ט
מופיע פעמיים במקרא. אותה עדות השם תופיע על העולם כולו. והיא תופיע עדות השם נאמנה. והמקדש זה המקום של התגלות השם, ששם הוא ישלוט לאורך ימים. ממילא כל המזמור מקבל תמונה יוצאת מן הכלל, והנערות לפי מזמור פייטט, זה באמת אומות העולם. אם לא שכנעתי מספיק, אני לא רוצה לשכנע, אני רוצה להוכיח. שימו לב שמזמור צדי ג' מצוטט מילולית במזמור צדי ו', גם בדברי הימים. וזה כבר קרלבך צריכים לשיר. ספרו בגויים כבודו בכל העמים נפלאותיו. הבו להשם משפחות עמים, חילו מפניו כל הארץ. אמרו בגויים, השם מלך. אף תיקון תבל בלתימות, ידין עמים במי שרים. המסר של השם מלך, אף תיקון תבל בלתימות, זה ציטוט מצדי ג' שמופיע בצדי ו' לשכנע את אומות העולם ולהביא אותם לקבל את מלכות השם עליהם. ממילא גם המושג של מכון כיסחה ותבל, זה בדיוק תיקון העולם ביג טיים. תראו מה קורה בצד דיבר, מה קורה בצד דיזיין, המזמור הסמוך. ענן מערפל צדיבר, צדק ומשפט מכון כיסאו. אש לפניו תלך ותלהט סביב צריו. האש נוגעת לכל הצרים, והם מאירים בברקים את העולם, ראתה ותחל הארץ, היא מפחדת. זה בדיוק בדיוק מה שמזמור צדי עושה. ועכשיו אני חושב שלפי ההוכחות האלה צודקים רשי, אני לא יודע מאיפה הייתה להם אינטואיציה כזאת, אבל אני קטן שוטה מתאבק באפר רגליהם. מלכות השם תשפיע על כל העמים כפי שמצוטטים בפי ת'. המסר של השם מלך גאות לבש, לבש השם עוז התעזר, אף תיקום תבל בלתימות, זה ילך בעוד שלושה פרקים לכל אומות העולם. כיסא הכבוד במזמור צד דיזיין, זה כבוד השם שכל אומות העולם יכירו אותו. וכל הנערות, היערות, יישאו כף, והם מקבלים את מלכות השם. כי מעל כל משברי ים האדירים, יושב אחד שהוא אדיר במרום השם. אז הפירוש של רשי רדק אבן עזרא והמאירי ושל חזל הוא מדויק מאוד לפי הקונטקסט של פייטט ולפי הקונטקסט של צדי ו' צדי ז', שזה הים וזה הנחל. ואם כך, זה לפי פשוטו של מקרא, זה הרעיון, זה המשמעות האמיתית. ואני הקטן באלפי ישראל רוצה להגיד, לא שרשי רדק ואבן עזרא צריכים את ההוכחות שלי, אבל מי שקורא את הנרטיב של המזמורים האלה, אין שום הסבר אחר, והם צודקים לגמרי, אבל הם לא הוכיחו את זה עם סטטיסטיקה, ואפילו לא עם פאורפוינט, ולא עם משבצות של מקבילות מובהקות. מה המשמעות? אם מלכות השם נראית בעולם, אז זה יגיע לכל העולם, ומלאה המים, ומלא העולם את השם כמים, איך הניסוח? ומלא הארץ דעה את השם כמים לים מחסים, וכולם יבינו שממקדש השם תייצו עדות השם, עדות השם נאמנה מחכימת פתי. ואומות העולם שהם בבחינת פתי, הם יבואו לשם, והם את כל העולם יגיע לזה. איך זה יקרה רבותיי? את זה נראה בשיעור הבא על מזמורים של קבלת שבת. זה הפרוגרמה, המשל, המליצה של המזמור היפהפה, צדי גימל, אם רק יודעים לפנח ולקרוא אותו נכון, הרי הוא מתפרש בדיוק לזה. מלכות השם, כל העולם רואה את זה, כמו המים של ימי הבריאה, כולם, למרות שהם היום כיהמיון, העמים יוצאים כמו מים שוטפים על עם ישראל, בסוף יגיעו למקדש והם יראו את זה וזה יתגלה. אני רוצה להראות לכם עוד כמה מקבילות מאוד מרשימות עם ספרים אחרים. ועשיתי דבר
כדי להוכיח שאפשר להגזים. הבאתי פה מקבילה שאני חושב שהיא מוגזמת, לא, אתם תחליטו אם היא נכונה או לא. במים רבים, מקולות מים רבים אדירים, המושג מים אדירים מופיע רק בשירת הים. בשירת הים, נו, אז שוין, אז מה המשמעות? שם מופיע גם המושג השם מלאך, כי בסוף מופיע השם ימלוך לעולם ועד, כמו במסגור שלנו. גאות לבש מופיע גם, גאו גאה, כי גאו גאה מופיע גם מים רבים, נאווה קודש, אדיר במרום, כל המושגים האלה מופיעים. ומה המשמעות? ביציאת מצרים, אחרי 10 מכות בשירת הים, מצרים לפחות הבין שבקונטקסט האחר, הים קבר אותם, הים לא משל לעמים, הים קבר את מצרים ברוטפם את עם ישראל שיצאו לחירות. אבל זה אותם ניסוחים, ניסוחים רבים, אחד מהם מובהק במים רבים ובמים רבים אדירים. במים אדירים, מים רבים אדירים. מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות, והנה תהילים שר את התהילות על סיפור יציאת מצרים. והנה תראו פה דוגמה מרתקת. אם המזמור שלנו אומר כל השם מקולות מים רבים אדירים, משברי ים אדיר במרום השם, ומעל המשברי ים האדירים יושב השם במרום שהוא אדיר, גם מקולות מים רבים, מקולות מים רבים מופיע במקרא רק בשני מקומות נוספים. ותו לא, בתחילת יחזקאל ולקראת סוף יחזקאל. ואשמע את כל כנפיהם ככל מים רבים, והוא רואה את השכינה, מעשה מרכבה, ובסוף שהוא, הקדוש ברוך הוא מתגלה לו בחזון הנבואי, שהוא חוזר לירושלים, והנה כבוד אלוקי ישראל בא מדרך הקדים, וקולו ככל מים רבים, והארץ האירה מכבודו. התגלות הגאולה. גם במזמור שלנו, מקולות מים רבים אדירים, זה משל לעמים, שהם עושים המון המון רעש, עם גלים מאוד גדולים, אבל זה בעצם התחלת ביטוי האדירים משברי ים, שהשם יושב אדיר במרום, כפי שנאמר במזמור הקודם. ממילא יחזקאל מאוד מאוד תומך בהבנה הזאת. אז חבר שלי אומר לי, אני סובל מדיסקיטיס. דיסקיטיס ברפואה זה חלק של הדיסק בעמוד השדרה, ואם הוא יש דלקת, זה מאוד מאוד כואב. והוא אומר לי, יש לי דיסקיטיס. למה? אני עובד עם הדיסק של בר אילן, ואני מורעל מהדיסק. אני מוצא מקבילה ועוד מקבילה, ואני יכול למכור את זה, שזה מקבילה מובהקת, שמופיע רק פה. ופה צריכים תמיד לחשוב אם זה נכון או לא נכון. ואני מתלבט. האמת היא שאני עובד הפוך, אני בודק עוד דוגמאות ועוד דוגמאות, ולפעמים יש ניסוחים שהם מאוד מובהקים, והם משפט שלם שמופיע פה ושם, ואז אני משוכנע. ויש מושגים שאפשר לחלוק עליהם, ואפשר גם להרים גבה, ולהגיד אני לא בטוח. הניסוחים שלנו במזמור, שהשם מולך, ונכון כסאחה מאז, ובאים לבית השם, לביתך, לא סימנתי פה נכון את הפסוקים, המושגים האלה של ניסה, הם מופיעים בספר ישעיהו במקביל ביחזקאל, באותה נבואה של אחרית הימים, נכון יהיה הר בית השם בראש הערים, וניסה מגבעות ונערו אליו כל הגויים. המושג שהגויים נוהרים, לפי מה שהסברתי היום, יושב מצוין. העמים נמשלים למים שנוהרים. תקראו מזמור מ"ו, מדויק שם, מפורש, לא אור ברמז. נהר וימים ותמורות בהמיר ארץ. המושג וניסה שמופיע באותו פרק בישעיהו, שש פעמים, הוא ודאי מילה מנחה. אם צד ג' מתפרש לפי ישעיהו ב' או מיכה ד', אני רוצה להטיל בספק, למרות שהמקבילה חזקה, והמושג נכון, ובית אלוהי יעקב, והרעיון המשיחי, ויגיעו עמים רבים,
וחיטטו חרבותם ליקים וחניתותם למזמאות, לא יישא גוי אל גוי חרף, זה החזרה של יישא, אז נבואה יפהפייה, אבל אם זה מתכתב עם זה או לא, אני משאיר את זה כשאלה פתוחה, יכול להיות שזה דיסקיטיס, הגזמה, יכול להיות שזה מתיישב יפה מאוד, כי זה בדיוק החזון של אחרית הימים, שלביתך נבע קודש, כי מציון תצא תורה, ודבר השם מירושלים, ומשפט השם, ושפט בין הגויים, והוכיח לעמים רבים, והחזון שאנחנו מתפללים אליו, וחיטטו חרבותם לעתים, וחניתותיהם למזמרות, שלא יישא גוי אל גוי חרב, ולא יהרגו, ולא ילמדו עוד מלחמה, אז יכול להיות שזה קשור, ואני משאיר את זה בספק, אולי צריכים להוריד את זה, אם צריכים להוריד את זה, אני ודאי לא אכעס, פשוט תמחקו מהדף שלכם, אם זה לא מתאים לכם, כי אני חושב שצריכים פה הרבה שיקול דעת, מתי להביא מקבילה או לא. לסיכום מה שראינו, ואני חושב שלהיום זו הייתה, זה היו שתי השקופיות החשובות, סליחה. המזמור הוא לא כזה הגיוני, אם לא מנסים להבין את המשמעות שלהם, הפרשנים ידעו, הפרשנות ההקשרית מוכיחה את זה, ויש מהלך מדהים. מלכות השם על כל העולם, כמו בימי הבריאה, ומקדש השם יוכיח שכל העמים יבואו, ואת זה נפרש במזמור צד ה' עד קוף, וזה הרצף של המזמרים לנוחיות שלכם. האם יש הערות או שאלות? בבקשה. תודה רבה. אפילו שלא באנגלית אני מקווה, לא? אז אם אין בעברית, אולי יש באנגלית או בצרפתית. לא הבנתי? לא, אני שואל, אם לא שואלים בעברית, אולי ישאלו באנגלית או בצרפתית. אני מנסה שהצלחתי להוכיח שקשיים במזמור, שאני לא יודע להסביר אותם, רשי ורדק ואבן עזרא הסבירו את זה יפה, ואולי יש לי חוסר אמון פשוט להגיד מה שהם אומרים נכון, גמרנו מזמור הבא. אני מרגיש בנוח להבין מה שהם אמרו, בעצם להוכיח מה שהם אמרו, ומתוך זה להראות שהאינטואיציה שלהם, הם לא עבדו ככה. הם לא הוכיחו מפרק פטט וממזמורים הבאים. הייתה להם אינטואיציה. היו אומנים, היה להם, הם הריחו את התנך. והריחו ביראת השם. ואני הקטן, אני צריך להוכיח את זה, אני חושב שהמקבילות מוכיחות את זה חד משמעי, בקרבת מקום של שלושה מזמורים, שהעמים והימים והנערות זה הכרת השם. וזה יקרה במזמורים הבאים. עכשיו, אם אין שאלות, רציתי רק הערה קצרה. קודם כל, אני מקווה שאני לא... דוקטור בני, אז מה הביא אותם? מה הביא אותם לידע הזה, שאתה השקעת כל כך הרבה, להוכיח שהם סדקו בכיוון שלהם? איך הם הגיעו? מה זה אינטואיציה? אז תשמע פה... אתה שואל שאלה מאוד מעניינת. והאמת היא שאני חי, וזה כבר חלק מהטיפול הפסיכולוגי שלי. אני רציתי מבית המדרש מהמפרשים, ואני חי מהם וסומך עליהם, אבל אני גם מאתגר אותם, או מאתגר את עצמי להבין אותם. והפרשנים, או הפרשנות ההקשרית, את הדברים האלה אני מצאתי, לא ראיתי אצלם, והנה אתה רואה שלרשי היה לו איזה מרוב לימוד וראש מבריק, הוא פשוט הבין את הרוח, הוא לא היה צריך את המקבילות, מקבילות מובהקות, לא מובהקות. אני רוצה לתרגם את זה, לפי הרקע המדעי שלי, רוצה לתרגם את זה לסטטיסטיקה, אבל אין צורך, כי מה שמחליט בסוף זה השכל, הפרשנות, היה להם. היה להם את האינטואיציה הזאת. האם צריך את זה? רשי לא היה צריך את זה. אני כן צריך את זה, ואני בא מהדלת האחורית, ואומר, וואו, רשי רדק עם עזרא צדקו, ואם יש הסברים אחרים,
אז נוכל להוכיח את זה כשיטה שהיא מתבקשת. אני רוצה עכשיו על הרעיון, דיברנו על לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עד מלחמה ומה נכונים הדברים האלה, שהשם יציל לשמור על עמו ושלום. אני רוצה לדבר עכשיו על שיעור הבא, על קבלת שבת, ויש שם דף מקורות מאוד מאוד מיוחד. אפשר להדפיס אותו ב-A4 ואפשר להדפיס אותו ב-A3. ומה שחשוב, אני מראה את זה עכשיו ככה, את הדף המקורות שבוע הבא, אני אראה איך לקפל את זה, כשמקפלים אותו, כשמדפיסים אותו, פה הכל, צריכים לדעת איך לקפל אותו ככה. מי שגר באלון שבות, אני מזמין אותו לבוא לקחת את הדף מהמדפסת שלי, ואת האחרים אני נותן הסברים טובים, זה נפלאות הטכנולוגיה, להבין את צדי ה' שבוע הבא, בצדי, כדי להבין שזה פועל יוצא של צדי ב'. על זה לא עמדתי היום, ונסביר את זה פעם הבאה. אני אתן הסברים ותמונות בדף להדפיס את זה, כדאי להשקיע בזה. אם אין שאלות, רבי ג'יי, any comments? You're speechless. מה אני יכול לומר? אוקיי. אני מחכה לאחרים שידברו. Listen, Benny, I want to know when you're putting this all in a book, or you still are, right? I mean, part of it, נכון? No, כן. אבל האמת היא, מה שאמרתי עכשיו, ההצגה הגרפית, אני מנסה, אני מקווה שהראיתי לכם, צדי ג' בלי צדי ב' וצדי ד' סביבו, ולאורך ימים, אתה לא רואה את ה, את ה, זה כאילו מימד נוסף, it's an additional dimension. כן, כן. ואתה צריך משקפיים מיוחדות, וזה נרטיב, זה נרטיב עמוק. אני בצד ב' אמרתי, יאו, אני את נפשי הצלתי. ובצד ד' אני אומר, לא, קדוש ברוך הוא השם מלך על כל העולם. אני צריך לתקן את העולם, דווקא את הרשעים. איזו אמירה זאת? איזה אמירה זאת? באיש בער לא ידע, וחסיל לא יבין את זאת. ברור! איש דער לא ידע וכסיל לא הבין את זאת. בינו בוערים בעם וכסולים תתי תסקיעו. ויתר, מוב און. לסיפור יש המשך. זו תובנה בלתי רגילה. איך להביא את זה לספר, גרפית, ואת כל הדוגמאות, מאוד מאוד קשה. אני צריך לספר לכם, ובזה נסיים, שהתנדבתי ללמד בישיבה תיכונית, במקור חיים, ועשיתי להם מבחן. ורציתי לראות איך הם הבין. הבינו יופי, יופי. לפחות חלק גדול מאוד יופי. באחד בא אליי, זה מעניין, מעניין, אבל אתה יודע מה, אל תיקח אישית. המקבילות האלה משגעות אותי, אין לי כוח למקבילות האלה. ואני חושב שהוא צודק. כי לפני שאתה לומד צדי, צדי א', צדי ב', צדי ג', צדי ד', מבין טוב ומתחבר למזמור, אתה לא יכול לראות את הרצף. ומי שרואה את זה לראשונה והמקבילות האלה, הן משגעות אותו. אז אני רוצה לבקש מכם, תקראו עוד ועוד ועוד, תגידו את לכו נרננה עד צד, עד קוף, אחינו הספרדים אומרים, ואתם רואים את נפלאות הפרשנות ההקשרית בהתגלמותה. תודה רבה לכם וערב טוב. תודה רבה. בני, okay. ערב טוב, בשורות טובות. בני, I have one question for you. Do you think the Aderet Eliyahu is relevant to the Mayim Adirim at all? Aderet. Aderet of Eliyahu. תראה, זה אותה מושג שזה אדיר, אדרת, זה הלבוש היפה. אני לא רואה קשר ישיר, זה גם לא בקרבת מקום, זה משמעות אחרת, אבל יכול להיות, אני בטוח שאתה רואה קשר. Okay. אתה רואה קשר, נכון? I do. אז תשלח לכולם. דוקטור אלי, דוקטור אלי, איך פותחים את העיניים לעולם מבחינה פוליטית? דוקטור בני, איך פותחים את העיניים? אני לא יודע, הלוואי שהייתי יודע. אבל יש גישה, יש גישה להישמדם עדי עד. נכון. ויש גישה בצד ידלת שצריכים להינשא שופט הארץ ולחנך אותם.
תקרא את צדי ב' וצדי ד' כאילו בשני שלבים. יש גישה של הישמדם עדי עד. כי הנה אויביך השם, כי הנה אויביך יובדו. זה בדיוק כמו שאם זה מוזכר ביהושע, בשני אני לא זוכר עכשיו בדיוק, עם שני מלכי מדיין. אז בהתחלה יש להישמדם עדי עד, אבל מה שברור שהצדיק מבין שההצלה שלו דורשת תיקון העולם, ומה שקורה במזמור בקבלת שבת זה לחנך את אומות העולם, לחנך אותם לעבור מהפכה, לחולל מהפכה. על זה שלא נגזים על הזמן, על זה נדבר פעם הבאה. מצוין, תודה רבה. תודה לכם, תודה רבה. בני, תודה. בני, I just want to remind you that Rashi says about מים אדירים, מי כמוך, he says the מים אדירים, כיסא הכבוד. So, זה מתאים מאוד, זה מתאים מאוד, מים אדירים, מי כמוך ב, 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 בשירת הים, זה מתאים למה שרשי מסביר, למה שהמקרא מסביר, exactly. בצד אימל, כיסא הכבוד, כיסחה מעט, נכון כיסחה מאז, מעולם אתה. Right. זה ממש, ממש, אם רשי דורש, אז ספר תהילים דורש, וזה פשוטו של מקרא, בצד אימל. Wow. That's right. תודה רבה לכם, הרבה בשורות טובות לעם ישראל. אמן, אמן, לכולם, עם ישראל. לעולם כולם.